Crack it. אהלן חברים, כן אנחנו בסרטון. אני לא יודע מה המשחק הזה, קוראים לזה באולינג קינג. נשמע לי קצת משחק מופרח. הפריחו אותו בכל המדינה, ממש כמו בלונים. איזה בלון. האמת זה מופרח קצת, אני לא יודע מה הולך פה, אני פשוט משתגעת. סתם סליחה, אני משתגע, אופס, טעיתי בדקה אחת. למה אני צריך להמר באמריקה? למה אמריקה שווה את זה? מה זה, מחפש לי חתול? חתול. קיבלתי נגד בן אדם מטומטם. וואי. הכדור פגע באחד. איזה בושות. לא. איזה כדור כיפי. מה זה? איזה אידיוטי. אבל כמה הפלת, אדון? לא. מוביל אחד מנשה. מה זה מנשה? זה כמה הוא עושה? מנשה, אתה יודע מה זה טוב בשבילך? אני קורא מנשה, הוא דחופן. מנשה. וואי! בום! סטרייק! איזה סטרייק מרבע! לא הבנתי מה קרה לכדור, השתלטו עליו רוחות רפאים! פעם שנייה! משהו מוזר קרה פה. באמת, מתי לכדור יש רוחות רפאים? וואי! מה דוקה, אם יהיה פה עוד פעם? לא, עכשיו הוא היה נורמלי. סבבה. עכשיו הוא עוד פעם, אני כאילו רוח רפאים מסובבת אותו. הוא מסובב. ובלון! סטרייק! ובלון! בום. הפצצתי לו את האמא שלו. אמא שלו מסתובבת יפה. מתי יש רוחות רפאים על כדורים? זה לא מובן. אבל רגע, מה הלך פה? זה קצת מוזר. כי משהו שקרה פה. הכדור עף לאוויר ופגע. זה קצת לא הגיוני, זה כאילו... תראה איך זה מולחתי. משהו מוזר. נגיד יש חצי מהבקבוקים בימין, אני זורק לשמאל וזה פגע. איך זה פוגע? זה מוזר. בוא תשחק בניו יורק. עצור. עשה לי מישהו. אנחנו מהפסקה קצרה, זה היה הזנחה. ספיר? מה אתה ספיר גובלין? לא. איזה בקבוק פלטן. לא, יא בן אלף, איך את חרטה מהלכת.
הוא מפרק אותי. הוא פירק את האמא שלו. הנה הסטרייק הגיע, עשיתי לו מהפך. מהפך על אמא שלו. מה שלום אמא שלך? היא בסדר? כי ביניהם פגעתי בה עם כדור. אמא שלו, לא יודעת שם. שחקן באולינג, אז עשיתי לה עוד סטרייק. וזה כבר נהיה מהפך. זה באמת סטרילי. אני אפילו יודע מה אומר המילה הזאת ונראה סטרילי. סטרילי לא סטרילי? עושה לי סטר גובלינס, פעם שנייה. וואי, סטר גובלינס, ובום! פעם שלישית ברציפות, זה לא הגיוני. משתגע בחור, קולטים שמשהו התחרפן. לא עשיתי עוד פעם את הספר גובלין הזה. לא עוד פעם ספר גובלין. ספר גובלין. הנה! ימצ'ה! גוקו! קיבלת תחת. קפצת עליו. גם לי יש ספר גובלין, לא רק לך. והסטרייק סופי! עשיתי ללמוד! אז בחברים, בקיצור, מה שאומרים לכם פה, אז יאללה ביי, נה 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 na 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 na